מנכ"ל, אם תרצו, מה הבעיה? יש פה חברה אזרחית, הקרן החדשה, שמאמנת ארגונים שונים, בערכים שהם מאמינים בהם, ומנהלים קרב ציבורי, לגיטימי, חוקי. מה הבעיה עם זה? אז ככה, קודם כל צריך באמת להבהיר. מדובר קודם כל במסתננים, גם בית המשפט העליון קבע שמדובר במסתננים, ואלה שאמורים לעבור למדינה שלישית, אלה רווקים, בני 18 ומעלה, גברים, כלומר באמת מסתנני עבודה לפי כל פרופיל ולפי כל עניין. לא בדקו את זה. בית המשפט העליון בדק את זה ואת כל הממצאים והכשיר את זה. ואז בעצם מה שקורה פה, ומה שאנחנו מוטרדים ממנו, זה שהקרן לישראל החדשה, קרן פוליטית זרה, כן? הקרן לישראל החדשה היא לא קרן ישראלית, היא רשומה גם בישראל כ... למה אתה משבש את השם שלנו? הקרן החדשה לישראל, אם את רוצה, אולי תדייק, תודה. רק בשביל הנקודה, היא קרן פוליטית זרה, היא רשומה בישראל כחברה זרה. עכשיו, מה הבעיה? המחוקק הישראלי קבע חוק. בית המשפט העליון במדינת ישראל אישר את הדבר הזה. ופה קרן, קרן זרה, קרן פוליטית זרה, פועלת בצורה פשוט חתרנית. מה זה קרן נגד, זרה? אל תפריעי לי, גם אני לא הפרעתי לך. סליחה. תגיד, אתה לא מקבל מימון זר. אותי, אני ארגון ישראלי, אבל אני רוצה לשלים את הטענה. אתה לא מקבל כסף מחוץ? ברגע שארגון פוליטי זר, אני מדבר כרגע למנחה, אל תפריעי לי. ברגע שקרן פוליטית זרה פועלת כאופוזיציה בתוך חברה דמוקרטית, זה אתגר למדינה מתוקנת. אגב, אין לתופעה הזאת אך ורע בשום מדינה בעולם. הבעיה שלי, אגב, היא לא רק בעיית המסתננים. פה באמת יש קמפיין של נציפיקה של החברה הישראלית. רגע, עכשיו דיברת על המנחה, אבל בוא תענה דווקא לטליה למה שאמרה לך. אוקיי, אז קודם כל חשוב לציין, קודם כל באמת תנועת אם תרצו נהנית מתרומות של אלפים בחברה הישראלית ומגייסת גם בעולם, אבל תנועת אם תרצו אז למה, היא למה תנועה ישראלית. אז למה אנחנו חברה זרה ואתה לא? כי אנחנו לא יושבים בקליפורניה ומתאים את הציבור הישראלי. עניין. הקרן לישראל החדשה והארגונים שלה לוקחים סוגיות לגיטימיות בחברה הישראלית וממנפים אותם לפשעים נגד האנושות. כשמדינת ישראל מנסה לפתור את סוגיית הבדואים בנגב, באים ארגוני הקרן ואומרים, לא, זה טיהור אתני. כשצהל נלחם בעזה, אומרים, לא, חיילי צהל מבצעים פשעי מלחמה. כשביהודה ושומרון יושבים אזרחים במדינת ישראל, הקרן לישראל החדשה וטליה בעצמה אומרים שזה אפרטהייד. עוד פעם כל סוגיה בחברה הישראלית עוברת לרמה של פשעים נגד האנושות. זאת חתרנות מדינית. זה מסוכן למדינה מתוקנת, ואני אגיד לך את האמת, לדעתי, אני חושב שצריך היום לשקול, המחוקק הישראלי צריך לשקול היום, איך להוציא את הקרן הזאת מהחוק, כי הקרן הזאת פוגעת בחברה הישראלית, העמדה שלך ברורה. למדינה מתוקנת. טליה ססון, קודם כל תשובתך לדברים, וגם השאלה היא, האם, מה בהתנהלות שלכם יצר את המצב שבו אתם הפכתם להיות סדין אדום? מה זה סדין אדום? הם חתרנים. תשאל את ראש הממשלה, והוא שלוח שלו. הוא שלוח שלו. אל תגיד את דברים שהם לא מדויקים. אני לא יודעת, אבל זה נשמע לי ככה. את מממנת ארגונים שמגנים על מחבלים בבתי משפט. את מממנת ארגונים שפוגעים בתושבי דרום תל אביב. את מממנת ארגונים שקוראים לחלל צהל רוצחים. אתם הדבר הגרוע ביותר שקרה לחברה הישראלית מאז הפלג הצפוני של ראאד סלאח.